Hello, I'm Hila Amit. I'm a Berlin-based author writing in Hebrew, and today I'll read from my novel Family for Parataxe. לבן גוריון אבא שלה הסיע אותה. אמא שלה לא התלוותה. הייתה עסוקה בלבשל לדנה, להכין לקופסאות שתיקח אליה בסוף השבוע. הם ישבו באוטו ולא דיברו כלל. שנים ארוכות לא דיברו. מאז שהבינה מה מתרחש בבית שלה, הפסיקו לדבר. גם היא, גם אחותה. אביה כמו דיבר מעליהן, כאילו היו חפצים שנשלחו אליו בטעות, שאיכשהו הצטברו בביתם, תפסו מקום. עניין בירוקרטי שהיה תחת טיפולה של אשתו. לפני התלהטות הרוחות היו סימני הזהרה. מטון הדיבור שלו ומקולו היה אפשר לדעת האם הוא כועס, האם היו צריכות בקרוב לברוח לחדריהן, להסתגר, בזמן שהוא יצא עליה, גמר אותה, מעבר לדלת הסגורה שלהן, בסלון, במטבח. והטון ההוא, המלחיץ, היה הטון שענה בו למאבטחים, בכניסה לשדה התעופה, במחסום, כשזרק עליהם את המילים כמו סכין מגואלת בדם. בוקר טוב, והיא נדרכה, לא הבינה. מה התרחש בנסיעה הארוכה הזו מחיפה למרכז? לא הבינה על מה הוא כועס, עד שקלטה שהיו אליה מאבטחים, שדרשו ממנו לפתוח את תא המטען ולהציג תעודות זהות של שניהם. הם עוררו באביה את המתח המוכר, שניות לפני ההתלקחות. והיא טעתה לרגע, מה יקרה אם אביה פתאום יתפרץ שם על אחד השוטרים, במקום על אמא שלה? אם ירים את קולו, יעשה תנועה אחת לא נכונה, שתיראה כאילו עומד לצאת מהרכב. ובראשה עברה מחשבה מקפיאה. האם הייתה מוכנה לוותר על לונדון, בשביל שיחסלו עבורן את אביה, שם ועכשיו? יראו בו פתאום מתוך חשש שעמד לבצע פיגוע טרור. והמחשבה שיתקה את עבריה. לשניות קצרות, הזמן שלקח למאבטח להביט בתא המטען, חולף סביב הרכב עם אצבעותיו מוכנות על ההדק של הרובה גדול שנראה אוטומטי, מאיים. נסיעה טובה, אמר להם, אחד המאבטחים, זה שעמד בצד של אבא שלה, בלי לחייך. דקה מאוחר יותר, מנער אותה מהדרמה שהשתקפה אל מול עיניה. ואביה לא ענה ורק התקדם עם הרכב, לאט. ומריאם נרעדה, לפתע קלטה כמה חם היה לה, והרגישה את הזיעה שלה נספגת בתוך החזייה, בתוך הגרביים, בתוך התחתונים. הוא עצר לצד מכוניות אחרות, ליד השלט טיסות נכנסות. הוציא עבורה, מטעם מטען, את המזוודה הכבדה, ונתן לה פתאום חיבוק חזק, לא מוכר. תרוכי ותרשאי בסלם, הוא אמר לה, כשאחז אותה שם בתוך החיבוק הזה. והיא נתנה לגופה להיות מוקף בגופו, בזרועות שלו, שכל כך הרבה זמן לא הרגישה אותן. והמגע שלו שטף אותה כמו מקלחת קרה שרק רצתה שתסתיים כבר. וכשהתפרדו, משכה את המזוודה של הפנימה, נעלמה, לא הסתכלה אחורה, רצתה להסתכל קדימה, אל לונדון, למצוא את אברהים בין האנשים שמחכים לטוס גם. אתם ביחד? שאלה אותם הבודקת הבלונדינית שהגיעה אליהם אחרי תור ארוך, מתפטר. היא הביטה בדרכון של מריאם ואז הביטה בה, נועצת עיניה, כמו לא באמת מחכה לתשובה על שאלתה. כן, הם ענו במקביל, ומריאם חייכה אל האישה שמולה, שנראתה בת גילה והייתה מאופרת בכבדות. אבל עדיין יפה. הביטה בה כשזו בחנה את אברהים ודפדפה שוב בדרכון שלו, והדביקה איזו מדבקה לבנה על הדרכונים של שניהם, עם סדרה של מספרים, וביקשה מהם חכו כאן. מה קרה? היא שאלה את אברהים. שהעביר את משקלו מרגל לרגל ובדק עם הפלאפון שלו עדיין בכיסו האחורי ואמר לה אל תדאגי, צ'יק צ'ק ואנחנו בדיוטי פרי. הבודקת הבלונדינית חזרה אליהם עם מישהו נוסף, פניהם קפואות, והגבר השני ביקש מאיברהים לבוא איתו, והפרידו אותם שם, כל אחד לצד אחר של החלל הפלורסנטי, מאחוריהם תור ארוך, רועש, ילדים צועקים ובוכים, מזוודות נופלות על הקרקע, נגררות. היא משכה את המזוודה שלה בעקבות הבלונדינית, עד שזו סימנה לה לעצור ליד משטחי מתכת גדולים, כסופים. לאן הטסה? הבודקת שאלה אותה במבט חודר, שפתיה קפוצות. ללונדון היא ענתה, ומשהו בסיטואציה החל לעורר בחשש. ההפרדה שלהם, המאבטחת הזאת, הפינה שעמדה בה, מתחת לתאורת הנאון החזקה, המסנברת. היא הרגישה כאילו לא תצא משם, כאילו משהו עמד לקרות. הדלתות ייסגרו והיא תיתקע לבד בחלל הממוזג, הקפו. איפה תשנו בלונדון? המשיכה הבלונדינית, שלאט לאט היופי שראתה בקודם לכן דהה, נעלם. באכסניה, מריאם ענתה.
אבל נזכרה שלא ידעה את שם האכסניה או את הכתובת שכל המידע אצל אברהים, והיא לא הבינה למה היא עומדת שם בנפרד ממנו, למה לא פשוט מדברים עם שניהם ביחד. עם מי הטסה? המאבטחת שאלה אותה, ומריה הסתובבה אחורה, רצתה להצביע על אברהים, אבל כבר לא ראתה אותו, הוא נעלם. את ראית אותו? היא גמגמה. עם אברהים, הוא חבר שלי מהתיכון. ההורים שלך יודעים שיש לך חבר? המאבטחת שאלה אותה. ומריה כמו לא הבינה את השאלה, הרגישה סחרחורת קלה, ובאותו רגע, לבד, היא פחדה פתאום. שלא תעבור את האישה הזאת, שלא תעלה במדרגות הנאות למעלה, שהמטוס ימריא בלעדיה, שהיא תאחר אותו, או לא תורשה להגיע אליו. הוא לא חבר שלי, היא גמגמה שוב, הוא ידיד, היא ענתה, למרות שלא הבינה מה זה רלוונטי אם הם היו זוג או לא היו זוג, ושוב חיפשה את אברהים בעיניה, ולא ראתה אותו. מה תעשו בלונדון? הבודקת המשיכה בשאלותיה, מבטה חותך אותה, צורב. טיול, סיימנו תיכון, עכשיו, אני... יש איזושהי בעיה? היא שאלה. בואי, תניחי פה בבקשה את המזוודה שלך ותפתחי אותה, הבלונדינית אמרה, לא מגיבה לשאלותיה של מריאם. היא ציטה. צעירה אחרת עם כפפות על ידיה, החלה מוציאה את הבגדים שלה החוצה. היא פתחה מול עיניה, מול כולם, את השקית עם החזיות שלה. בכפות ידיה הלבנות היא עברה חזייה חזייה באופן אוטומטי. מהיר, ומריה מרגישה כאילו הצעירה הזאת נוגעת בגוף שלה ממש, מעבירה אצבעות בין האור שלה לבד החזייה שעליה. ואת מכירה מישהו בלונדון? עוד ועוד שאלות הציבה בפני האישה הזאת, בזמן שבחצי עין מריה ראתה איך גם התחתונים שלה מתפזרים שם על המשטח. הבודקת השנייה העבירה מעל בגדיה באיטיות מעין מקל קטן, עטוף חתיכת בד לבנה. לא, אני לא מכירה שם אף אחד, היא ענתה. אז לא קיבלת משהו להעביר למישהו? לא. עכשיו הג'ינסים שלה, הגרביים. היא רצתה להתקשר לאימא שלה, שתבוא לקחת אותה משם. שתבוא להיות איתה, לעבור איתה את הדבר הזה ביחד. בואו איתי, מישהי אחרת ניגשה אליה. הובילה אותה למעין חדר צדדי, שלא שמה לב אליו עד אותו רגע ממש. מה עם הדברים שלי? היא שאלה. אל תדאגי, לא יקרה להם כלום. הבלונדינית נזרקה לה, נשארה שם. ליד משטחי המתכת, ליד כל הדברים שלה. היא עקבה אחרי המאבטחת החדשה, אחרי הקוקו שלה, מכנסיים אפורות, כהות מחויתות, חגורת אור שחורה. בחדר הצדדי אמרה לה, תתפשטי בבקשה, לחזייה ותחתונים. ומריה מביטה בה, והביטה בפרגוד הלבן, שאליו האישה עם הקוקו הצביעה, והיא מלמלה להתפשט? אבל המאבטחת בעטה בה וחזרה על דבריה, לחזייה ותחתונים, שם, מאחורי הווילון. ומריאם פסעה כמה צעדים למאחורי הווילון הלבן, ולקחה נשימה ארוכה שם, מנסה להבין מה מתרחש סביבה. ואחר כך פתחה את כפתור הג'ינס ואת הרוחסן, ושלפה את רגליה מתוכו, שהזיעו, למרות המזגן המקפיא, זלגו מזיעה. והיא בכתה בשקט, בכי שכל כולו רק דמעות, כשהאישה עם הקוקו העבירה אצבעות קפואות תחת המתכת של החזייה שלה, כשהיא ביקשה ממנה להרים את השיער, בדקה את העורף שלה, לא מביטה בה בכלל, כאילו איננה שם, כאילו מעבירה את ידיה על פסל שיש, כמו בודקת אם הוא מוכן לתצוגה, בודקת את הגימורים, את חלקות החומר, את קרירותו. אוקיי, את יכולה להתלבש, אמרה המאבטחת, ויצאה אל מעבר לפרגוד, משאירה אותה שם, נבוכה. דמעות עדיין בעיניה, והיא התלבשה מהר, ויצאה חזרה אל החדרון הקטן שהיה ריק, ומצאה את דרכה אל החלל הגדול, אל משטחי המתכת, אל הבגדים שלה, שהיו זרוקים שם באי סדר. אף אחד לא הביט בה, והיא לחשה, אני יכולה לארוז? שאלה את השאלה לבחורה עם הכפפות שעמדה שם, הייתה עסוקה בלפתוח את המזוודה למישהו אחר. וזו הנהנה לה. מריאם דחסה את הדברים שלה בערבוביה לתוך המזוודה, ברישול, בלי לקפל, ידיה רעדו. ועם השרבול הימני מחתה את שארית הדמעות שהיו שם, נבוכה, מתביישת שהיא בוכה שם. והיא שעתה פנימה, עלתה במדרגות הנאות אל עבר ביקורת הדרכונים. היא בקושי הצליחה להביט בשוטר משמר הגבול שהטביע חותמת על הדרכון שלה, החדש. רצתה ללכת כבר, אפילו הביתה. רק רצתה לצאת משם כבר, ובעיקר רצתה למצוא את אברהים. הוא ישב שם, המתין לה, אכל במבה וביסלי משתי שקיות פתוחות. העיניים שלו היו אדומות, כמו שלה. היא התיישבה לידו, תחסה אצבעות לתוך שקית הבמבה, שחררה את הגוף שלה, שקע לתוך כיסאות המתכת הלא נוחים של שדה התעופה.